אומר שלמה המלך, לתאווה שלך יבקש נפרד. שתדע לך שהתאווה שלך היא תפריד אותך מבני אדם. התאווה שלך תפריד אותך מלהיות קרוב לבורא עולם. התאווה שלך תפריד אותך מהילדים שלך. התאווה שלך תפריד אותך מהמשפחה שלך. התאווה שלך תפריד אותך מאשתך. התאווה שלך תפריד אותך מהשותף שלך. מה גורם הפרידה? רוב הסיכויים שהפרידה באה בגללה, אומר שלמה המלך, בגלל התאווה. אומרים רבותינו, אתה רואה זוגות טובים, ממש טובים, אחד עם השני, אתה לא יכול לתאר, אתה אומר לך, אין זוג יותר יפה מזה אוריאל, זה הזוג הכי יפה שראיתי. עכשיו זה לא רק שאתה רואה מהצד, הם באמת מסתדרים, הם באמת אוהבים, הם באמת חברים, הם באמת מרימים אחד את השני בחיים, הם באמת נשמות טהורות והם ממש אנשים טובים. יש להם בית משותף, הצלחה ביחד, סימנים משמיים, הקדוש ברוך הוא שוכן ביניהם, יש להם שלום בבית, ממש. כולך יפה רעייתי ואין שם שום מום. אומר שלמה המלך, גם במקום הזה יכול להיות פרידה. מה יגרום לה? תאווה. פתאום אתה רואה אותו תאב למשהו. לא מסתפק במה שיש לו. פתאום הוא ראה משהו קצת שונה ממה שיש לו בבית. איך אמר פעם, הגאון, אמר, יש לך בבית סטייק. בא לך לפעמים פרוסה עם שוקולד. פרוסה עם שוקולד זה תאווה? מה זה עושה? זה מפריד אותך מהסטייקייה? מה גרם לך להיפרד מהסטייק? התאווה לפרוסה. מה גרם לפירוד? התאווה. כל הפרדות, כל הפירוקים שאתם רואים בחיים, רובם, לא כולם, יש כאלה לא מסתדרים, יש כאלה אי אפשר יותר ביחד, סובלים. כמה פעמים אני שומע אנשים סובלים אחד עם השני. אין בשותפות, אין חברים, הוא מכל מנצל אותי כל היום, הוא רומס אותי, הוא מפרק אותי, הוא מקלל אותי, הוא מבזה אותי, הוא רק מנצל אותי. כמה פעמים באו אליי בנות, אומרות לי, שמעו, ניצל אותי, ניצל את התמימות שלי, רמס אותי, דרך עליי. אני כבר לא יכולתי יותר, הלכתי. זה לא דיבר על זה שלמה המלך. שלמה המלך אומר, אני רוצה ללמד אותך פסוק, שאם תלמד אותו, ויהיה לך טוב במקום שתהיה בו, יישאר לך טוב עד המקום שתלון בו במיטה. זה תדע לך, אם טוב לך שם, תשמור על דבר אחד, על התאווה. כי אם יהיה לך טוב ותיכנס התאווה, היא תפריד בטוב שלך. טוב לך בעבודה, אז אתה מרוויח פחות. לא, אני רוצה להביא הביתה יותר. למה יותר? מספיק לך. לא, אני רוצה יותר. במקצוע שלי אין כרמון כמוני. אני יחיד ומיוחד, הוא אומר לך. אני למדתי, הוא בן 30. לפי מה שהוא מספר שהוא למד, הוא חי פה 80 שנה רק באוניברסיטה. הוא אומר לך, לפי כל התארים והידיעות וההגיעות שיש לי, מגיע לי פי שתיים מה שאני מקבל. מה יש לו תאווה? לממון. אז הוא נפרד מהבעלים שלו. הולך למקום אחר ששם הציעו לו. אחרי כמה חודשים הוא מבין שהכל חרטה. לא נוח כמו שהיה. לא טוב כמו שהיה. הוא נפרד מהטוב שהיה לו בגלל התאווה. ומה קרה? הוא נשאר נפרד. ועל זה אומר שלמה המלך, בכל תושייה התגלה. בסוף תתגלה שמה שפירק אותך זו התאווה שלך.